שלום לכולם, שם הריקוד נעימת סתיו, חיבר את הלחן והעיבוד אמיר כץ, רציתי להודות לו באופן אישי, הרבה הרבה תודה. רגל ימין, ימינה, פנים למרכז, הצידה לאחור, הצידה לפנים, סיבוב, ארבעה צעדים, הצידה לאחור, חצי סיבוב גב למרכז, סיכול אחורה וחוזרים סיבוב ימינה כשהפנים לכיוון ההתקדמות. עוד פעם אחת ביחד. אחת לאחור, אחת לפנים, סיבוב. שלוש, ארבע. אחת לאחור, חצי סיבוב גב למרכז, סיכול לאחור, חוזרים. מושכים לאחור, כפיפה, שתי נגיעות, ושניים מהירים. כפיפה לפנים, כפיפה לאחור, מסיימים בסיבוב ארבעה צעדים. חוזר פעמיים. סיבוב שלוש, ארבע, אחת, פונים, כפיפה לאחור ופונים, למשוך, נגיעות, נגיעות, שניים מהירים, למטה, שוב עולים למעלה עם ידיים, וסיבוב ארבעה צעדים. חלק שני, מצד אל צד, תוך כניסה למרכז המעגל, סגור שהייה. עוד פעם אחת, עברת משקל מצד אל צד, וסיכולים, תוך כניסה קלה וסגור. פתח למרכז ושתיים, משקל סיבוב שמאלה, ומיד נכנסים שני סיכולים קטנים, כפיפה לאחור ושתי נגיעות למרכז, כפיפה לפנים, הולכים לאחור ברברס, ומסתובבים ארבעה צדים כלפי חוץ. חוזר מצד אל צד, פעמיים, נגיעה, עוצרים. פנים הסיכול, יוצאים שמאל סיבוב ומיד נכנסים שניים קטנים, כפיפה לאחור ושתי נגיעות, כפיפה לפנים, רברס ארבעה צעדים סיבוב, ומההתחלה כל הריקוד עם המוזיקה. תודה רבה.